עכשיו, אני סיפרתי שהיה המון מתח שם, ושקורין הייתה בעצם כמו... היא הייתה האישה היחידה בחדר, בחבורה. חמישה בנים. ואת היית כמו איזה אימא של כולם. ובלעדייך היו הולכים מכות שם. גם אני הייתי הולכת מכות איתם. לא, לא, את יודעת דווקא להכיל את זה. לא, אבל אם מי שלא היה שומע, אז גם. בכל מקרה, בשביל הרגע ההוא... כן. הרגע הוא הנפלא, וגם עכשיו. משהו כאן שבו לרסיסים שרק השמש יכולה להפות חוספס מכדי מגע לא ניתן להפיס בניתוף השמש תקהל תיעזר שמיים כחולים של דרום צרפת על תות הירקון Impressionista